טוב, ערב טוב, גבירותיי ורבותיי. אני מבקש מצוות ההפקה שלנו לאפשר לי להפעיל את הוידאו. כדי שתוכלו לראות. שלום לכולם, אני רוצה לאחל לכם עוד יום שני ועוד שנדון בזה הולך להיות מחזור מיוחד. איכות המצגת שלי בתוך ה-Travelation כמועדון טיולים אקסקלוסיבי. חוץ מזה, מועצם על ידי המלאכותית. אנחנו היום הולכים לראות איזה פיצ'רים אתם יכולים לצפות ואיך אתם יכולים לפנות דרך שבה אתם מטיילים ותמיד. יש חדשות נהדרות שיש לנו בשבילכם. וכמה מכם כבר הייתם בזום ביום שבת, כמה מכם היום. אל תדאגו, אנחנו נחלוק את הכל איתכם. החדשות האלה כל כך מדהימות, שאפילו להקשיב לזה פעמיים או שלוש, זה אף פעם לא עולה. רואה שדם פרופודה, מה דעתך על החדשות שחלקנו ביום שבת פעם אחרונה? אנחנו באים לזה, כי היום אני רוצה לברך את כל הקהילה של ישראל, כל מה שקשור לחדשות, כולם מתרגשים, אפילו יותר חשוב. אמרנו, 2025 הולך להיות שנת השלמת כל מה שהבטחנו לתת, ואני יודע שיהיה היום אהבה ביום שישי, עשינו עוד זום ביום שבת, ולא נתנו רק את הפרק. אפילו מה שיותר אמונה וביטחון לתפילה שלנו, הכל מוכן והכל נראה מצוין. ואני מאמין שאנחנו יכולים לעשות את זה ככה. לפני שנכנסה מצגת, יש הרבה מאוד אנשים חדשים שמחכים לראות על מה זה טרבלושן, אבל לפני זה נלך למצגת, נוכל אולי לחלוק את כל החדשות שחלקנו אתמול ליום הבא, ואז נלך למצגת, ואז לראשונה, כמו שקרה בזום, אני אעבור אתכם דרך התמונה של האפליקציה, ובשבוע אחרי שבוע, כל זום אחרי זום, אתם הולכים לראות איך אתם יכולים לשנות את הדרך שבה אתם מטיילים לתמיד. זה אומר, ניתן לך את המנה הראשונה, ואני אצטרף אליך מאוחר יותר. כמו שמייקל אמר ביום שבת, היה לנו זום מאוד מיוחד מהסיבה היחידה. ה- החדשות, כל כך חדשות שהיינו צריכים לעשות זום לפני זה. ההשקה מוכנה לשמיני במרץ. אנחנו מדברים על הוא לא מזכיר אפילו דרום אמריקה או אירופה, אבל אם אתם רוצים לחפות את כל העולם, אתם צריכים לעבוד עם הגדולים. רוב הזמן, רוב היום אנחנו משתמשים בטלפון שלנו. יש לו אנדרואיד מצד אחד ומצד שני מערכות של iOS של אייפון. אם אתם כאן לראשונה ואתם אוהבים את האפל, החדשות המדהימות זה שהחברה אחת הגדולות ביותר על גבי כדור הארץ, על זה שהולכת להיות חלק מזה. קליק אחד הם יוכלו להתאים את האפליקציה של טרבלושן, וזה עניין של שניות. נוכל להצטרף למועדון הגדול ביותר והמהיר יותר. בבקשה דברו עם החברים שלכם, דברו עם הקולגות שלכם. אפל היא החברה הכי גדולה על גבי כדור הארץ. נתנו אישור לטרבלושן להצטרף ל- לפלטפורמה שלה. מצד שני, יש לנו את גם לטובת מי שמשתמשים באנדרואיד, גוגל פליי גם, כי הם אישרו, ב-8 למרץ. מעל 2 מיליון אנשים יוכלו ליהנות מהמועדון הכי טוב על גבי כדור הארץ, אפל וגוגל פליי, ועוד הכל.
אנחנו מוכנים, האירוע הולך להיות מדהים. ברגע שיש לכם את האור הירוק, נותנים החברות הכי גדולות על גבי הפלנטה, אתם יכולים להתחיל לספור, להיחשב כחברה הכי גדולה, שפועלת מילים על גבי הפלנטה. אם אנחנו הולכים כדוגמה, אירוע השקה, כמובן אנחנו חושבים שהוא יהיה בבודפשט, נקבע ב-8 למרץ, יותר יותר מ-100 אלף, 100 אלף כרטיסים נמכרו. ישבנו עם גבריאלה ועם כל צוות ההפקה, הם עברו את כל המקומות, בדקו את כל המקומות בהונגריה, מה שזה אומר, גבירותיי ורבותיי, 500 כרטיסים פנויים, כי הם עברו את כל בודפשט ומצאו מקום נוסף, אם אתם רוצים להיות שם. אתם רוצים שהעסק שלכם יתפוצץ לא רק לוקאלית, אלא לא רק בהונגריה, אלא גם בכל אירופה, בכל העולם. תתחילו להתקשר לאנשים, תתחילו להזמין אתכם, כמו שדיברנו, כמו שהזכרתי בחלק הראשון, אפל, גוגל פליי, הכל מוכן. ומאוס פורטר הנפש היה לנו כנס לפני שנה בינואר, ואפשר לסרוק. רק כאילו אולי יש לך מידע כמה עדיין אפשרי, יש לנו 500, או שהמספר הזה באופן משמעותי נמוך יותר. אני רואה שמאז שבת המספר הזה כבר התחיל לעוד. אנחנו יודעים שהאירוע הזה, במיוחד השקה של אירוע שקר ולושן, כבר שיאים, אנחנו מדברים על איך הייתה דרישה לכרטיסים, זה כבר להיות האירוע הראשון שלנו בבודפשט. הוא מדבר על האירוע הקודם בבודפשט. תוך שעתיים, 500 כרטיסים נעלמו, ברגע שהם נתנו את המידע, בקהילה אמרו, כן, ראיתם, יש דרישה, אנחנו צריכים להגדיל את המקום, הגדלנו אותו בעוד 500, ב-24-48 שעות, כל כרגע צוות הפקה עבד ומצאנו מקום ונוכל לשים אפילו יותר אנשים. עם כל זה אני רוצה לדבר עם כולכם, כי אולי אתם פה בפעם הראשונה, אבל אתם חלק מפרויקטים אחרים ועדיין חושבים, כי אני עדיין לא חבר של טרבלושן, אני עדיין חושב אם אני צריך להצטרף או לא. אם אתם עדיין חושבים שאתם צריכים להצטרף לאירוע, ולמה אתם צריכים להצטרף לאירוע הזה, ולמה אתם צריכים להיות שם, כדי שהצוות מאחור ידע מה המטרה הכי גדולה. דברים נוספים הולכים להיות ב-2025, ולמה טרבלושן הולך להיות מועדון הכי גדול ואקסקלוסיבי בעולם, למה אנחנו הולכים לבנות את הקהילה הכי גדולה ואיך אתם יכולים חלק מזה ולזה. אם את עדיין אין לכם כרטיס, פשוט לכו לכרטיס, תקנו את החבילה, אל תבואו לבד, תבואו עם עוד 9 אנשים נוספים, יש לכם 4 כרטיסים, ו10 אנשים האלה יכולים להיות הצוות הראשון שלכם בטרבלופים, שנו את גרעין העסק שלכם. אנחנו מדברים על העסק, אנחנו צריכים לדבר על מה זה טרבלושן. זה כן מה שרוב האנשים גם הגיעו לראות. אני לחלוטין מסכים איתך, מייקל. גבירותיי ורבותיי, ב8 למרץ, גם תראו, אתם יכולים לראות, אנחנו מדברים על האפליקציה הכי מתוחכמת והכי מבוקשת. העתיד בטיולים זה לא בחיפוש הדברים, לא בגלילה. העתיד הוא להביא את העסקאות ואת המידע הכי טוב. הדבר הכי חשוב הוא שהשליחות הייתה חשובה, למצוא מקום, למצוא את
האפליקציה הכי טובה בעולם. אנחנו מדברים על Evolution, אנחנו לא מדברים רק על האפליקציה, אנחנו מדברים על הגישה האינדיבידואלית בעזרתה של הבינה המלאכותית. איזה עוד אופציות לכל אחד יהיה בתוך האפליקציה? טיסות, בתי מלון, קרוזים, טרנספורטציה, מידע מקומי, ביטוח, נסיעות, זה הרבה יותר מזה. בזה של היום, המנכ"ל מייקל פרשינצר הראה לנו איך הכל נראה, איך זה ייראה ואיך ברבעון השני והשלישי, 2026-2027, הכל הולך להיות מיושם. תשארו אותנו. מה שאתם צריכים להבין, שהאפליקציה הכי מתוחכמת הולך לבוא. למה? כי בעולם הזה אנחנו בדרך כלל משתמשים בכל כך הרבה אתרים כדי לקבל את העסקאות הכי טובות. איך הכל נראה בדרך כלל? בוקינג.קום, ראית על בתי מלון, כך יש לנו את העסקאות הכי טובות. בהתאם לתקציב שלנו, מה הצעד הבא? למצוא את הטיסות הכי זולות. אנחנו מבקרים את סקייסקיינר, את האתר שלהם, אחרי שעות של מחקר, אחרי שעות של חפירות לתוך הדאטה, הנתונים. Revolution הכל הולך לקרות בשניות, והתבסס על הצרכים שלנו, ואפילו חשוב יותר, להתבסס על התקציב שלנו. שוב, מה הולך להיות כלול בתוך האפליקציה? בתי מלון, טיסות, בחירת רכב, אה, כרטיסים, קרוזים, כל מה שאתם צריכים כדי יהיו לכם החופשות הכי טובות, החוויות הכי טובות. הכל יהיה בתוך אפליקציה אחת. רוב האנשים כשהם שומעים את האפליקציה, את המצגת פעם ראשונה, הם חושבים, האפליקציה הזאת הולכת להיות יקרה, לא הרבה אנשים יכולים להרשות את זה לעצמם, והתשובה היא שיש לכם אתם תלויים. אנחנו מדברים על אפליקציה שבשני למאה, על בסיס חודשי, תעלה לכם לא $20, אפילו, אבל הם תשלמו על בסיס שנתי, זה יעלה לכם $15 בחודש. בשני למרץ אתם תוכלו להטעין או מאייפון או מאנדרואיד. אנחנו מחפשים שותפים ואנשי עסקים. ייקחו לא רק את ההונגרים הצ'כים ולא סלובקים, ולא יוון, ספרד, את כל העולם. והתנועה כולה, התפוצצות של טרבלושן, התחילה, אנחנו מתחילים פשוט שבועות מעכשיו, 500 כרטיסים האחרונים אפשריים, תקשרו לאפלנים שלכם, תבקרו את המקום, כל מה שאתם צריכים לעשות בזום הזה, למקם את עצמכם, כי בזום הזה הולכים לפנות אתכם למה המיקום של היום רשום, ולמה כל מי שיצטרף אחר כך יקבל פחות ישאלו אותנו. האופציות היום הן סילבר, גולד, פלטינום ואולטרה בייק. הכללים הם פשוטים. יש לך חבילה גדולה יותר, כך יותר השתתפות בחלוקת רווחים, בריכת הרווחים תהיה. אנחנו מדברים על אפליקציה שיכולה בקלות להשיג מיליוני לקוחות בכמה שנים הבאות. ככל שחבילה גדולה יותר, כך תשלום פעם בשנה אתם הולכים לקבל. חוץ מהמיקום, בתוך ה-Travelation, אתם יכולים גם לקבל את המנוי השנתי לאפליקציה, ובתוך החבילה אתם יכולים לקבל את הנקודות שנקראות My Life. אתם יכולים להוציא אותם בטיולים הבאים כמו הנחה. ככל שחבילה גדולה יותר יש לכם, יותר נקודות טיולים יש לכם. ככל שחבילה גדולה יותר, כך יותר. עברתי על בסיס שנתי אתם תקבלו. כשאנחנו מדברים על נקודות טיולים, אתם תוכלו להוציא אותם בכל העולם בהנחות. למשל, איזשהו מלון בבורש קליפה, אתם לא תוציאו לו 900, לא 800, אלא הרבה פחות ועוד עם נקודות. אתם יכולים לשאול, מאיפה החברה תיקח את הכסף? איך המועדון המדהים הזה הולך לייצר מיליארדי דולרים?
התשובה מאוד פשוטה. מקור הרווח הראשון יהיה מתוך המנויים, מנויים, מהזמנה על טיסות, מהזמנה על בתי מלון. הוא מסביר מאיפה כל הרווחים הגיעו לכל מי שיהיה להם את החבילות של מנויים של של טרום השקה. החזון של טרבלישון הוא גדול. למה הוא גדול? אם אתם בודקים את החברות הגדולות, הם יכולים לגלות קטגוריות שונות בתעשיית המוזיקה, תעשיית הסרטים, בתוך ה50 הכי גדולים, אתם לא תמצאו מועדון טיולים. למה זה כל כך גדול? כי זה זול, ואתם יכולים... למה נטפליקס כל כך טוב? כי זה זול, אתם יכולים לקבל את הסרטים הכי טובים. נטפליקס הגיעו ל-270 מיליון מנויים, והם עושים 40 מיליארד דולר בשנה. כמה מכם יש להם נטפליקס היום? אני מאמין. רוב האנשים בזמן של היום, יש להם מנוי לנטפליקס. למה? יש לכם את הסרטים הכי טובים, הסדרות הכי טובות, בלחיצת כפתור, בכמה דקות אתם יכולים להתחיל לראות אותם. זה קורה בדיוק אותו דבר על ספוטיפיי. המוזיקה הכי טובה בטלפון שלכם, 210 מיליון מנויים, 77 מיליארד דולר רווח. מה המטרה של טלוויזיה יהפוך אפליקציה של טיולים מספר אחת? היא בינה מלאכותית הכי מתוחכמת. רק המערכת הזה הכל מתחיל בשמיני במרץ. הכל מתחיל איתכם, חברים. לא הכל מתחיל במאוס ספורט ארינה עם 1,500 משתתפים. זאת על הרבה, זה הכל מהצד שלי, ואפילו לחלק הראשון עכשיו אני מבין, לא זו. את המנכ"ל של טובלושן, מה יש לך ל- לקהילה שלנו, ואיך אתה רואה את הכל עד... אני יכול להגיד, זה בדיוק מה שהזכרת לגבי נטפליקס וספוטיפיי. אנחנו נגיע עכשיו לגוגל ונגלה את החברות הכי גדולות שיוצאות לקבל כסף עם המנויים, קונה הקטגוריות של השכלה, ספורט, אפליקציות של בדק, נראה אפליקציות של בידור, אבל אפילו לא אחת בקטגוריה של בידור. זה מה שהופך את האבולוציה, כאילו למקום טוב יותר, טוב יותר, ללכת ולצמוח לרמות הכי גדולות. האבולוציה כאן והולכת להיות כאן, לטווח מאוד מאוד ארוך. כל הזמן להיות צעד אחד לפני האחרים. ועכשיו אני אראה לכם מאוד בקצרה את הפיצ'רים הבסיסיים של האפליקציה. מגיעה הרבה מכם שאלתם, אני יכול לצפות בהשקה. מבין שאנחנו הולכים לכבוש את עולם הטיולים, אבל למה אני יכול לצפות? קודם כל אתם יכולים לצפות למסך לוגין, ואיך אנשים המון יכולים להיכנס פנימה, זה מאוד פשוט. הולך להיות מאוד פשוט. זה הלוגין הראשון בתוך המנוי, ואתם תפעילו תוך שנה, שם. יכול להשתמש באפליקציה מאוד מאוד בקלות. מה שמאוד חשוב כשאנחנו מדברים על המנויים, לא אולי הזכיר את זה, אפילו אילון מאסק עם המון מכוניות טסלה, עכשיו מגיע למודל של מנויים פעם. כל מי שרוצה לעשות מנוי בעצמו צריך לשלם מנוי חודשי. כאשר הם משלמים, תמיד הם משלמים כדי לקבל גישה לאיזשהו שירות, אבל באותו זמן אתם עושים את זה. אבל הודות לטרובלו שתשלמו על הגישה, אתם תחסכו באותו זמן, אתם אפילו תקבלו את זה מסע, אני משלם 180 USDT, יש את זה שלי, ואני אקבל 240 נקודות מהלייב, 60 נקודות יותר, מה שהייתי יכול לקבל יותר, אני אעשה איתם, טיולים שלי אני אוכל להוציא אותם,
אני אוכל להוציא את זה בצורה של הנחות, פרקטיות, בתי מלון, והרבה מאוד דברים בעתיד. אין דרך, זה לא העסקה הכי טובה על גבי הפלנטה עכשיו. כפי שמישהו ישלם על הגישה, ויחסוך אפילו יותר בטילים שלו. באותו זמן יוכל להשתמש באפליקציה בחיי היום-יום. אנחנו מדברים על הרבה אפליקציה בהרבה שפות, אנחנו מדברים על סופר אפליקציה. אפליקציה של 10 שפות כבר על ההתחלה. כמובן שיותר ויותר שפות יגיעו, אבל אתם תוכלו למצוא תמיכה באנגלית, בספרדית, בגרמנית, בהונגרית, בערבית, בפורטוגזית, ביוונית, סלובקית, סינית ובולגרית. זו אומרת, כל האפליקציה הזאת הולכת להיות בשפה שאתם יכולים להבין. זה דבר אחד. דבר שני, לא רק שהאפליקציה, אלא גם הבינה המלאכותית, יעזור לכם מבחינת הבינה המלאכותית, יעזור לכם בשפה שאתם מבינים. אתם במדינה זרה לחלוטין, אתם לא יודעים מה למצוא, איפה למצוא. אתם לא צריכים לדאוג, כי עם אפליקציית Revolution אין יותר גבולות לאף לציין. קודם כל, AI, בינה מלאכותית, הולכת להפוך את החוויה שלכם ליותר אישית. אתם יכולים בדרך מאוד פשוטה להגיד משהו על עצמכם. אם אתם תקליקו, אם אתם אוהבים משהו, אם אתם לא אוהבים משהו. על בסיס זה בינה מלאכותית תדע מה אנחנו מעדיפים. איזה שפה אתם אוהבים, איזה אוכל אתם אוהבים, האם אתם יותר הרפתקניים, מה אתם אוהבים אחר. AI תעזור לנו לעשות את החוויה ליותר אישית, ולתת יותר אטרקציות ואירועים בשבילכם. בדשבורד המקומי, אתם כל יום יהיו עדכונים על האטרקציות, על האירועים, על כל המסעדות, שאולי אהבתם. ככל שעבדתם יותר עם האפליקציה, ככה היא תדע עליכם יותר, ויותר חוויות תוכלו לקבל. אז בדשבורד המקורי אתם תוכלו לקבל את מה שאתם רוצים. למשל, אתם נוסעים לפריז, יש לכם ערב פנוי, ואתם חושבים, מה יש בפריז? אני רוצה ללכת לרקוד איפה שאני רוצה ללכת לתיאטרון. ואז אתם מנסים למצוא באתר הנכון, אתם יכולים למצוא את רשימת האירועים האלה. אתם לא תצטרכו להיאבק בזה. עם האפליקציה אתם רואים את הרשימה של האירועים ואתם יכולים לגשת לכל דבר ישירות דרך רוצים לעשות את הטיול שלכם יותר יעיל, הם יכולים לעשות עוד דברים או לעשות את הדברים מה שתכננתם. זה מה שקורה להרבה אנשים שהולכים למקומות חדשים, או אם כן, יכולתי לראות יותר עם אפליקציות, אתם תוכלו לסחוט יותר מהיום שלכם. טיול, הולך להיווצר, אתם יכולים להפוך את העדפות שלכם לאישיות, אתם יכולים להגיד ליד אלה עם משפחה, זוג, חברים, או לבד. אתם יכולים להגיד למה אתם אוהבים בגלריות, אירועי מוזיקה, קניות, מוזיאונים, חיי לילה, להגדיר גם את התקציב שלכם, והתקציב הוא ייתן לכם. אז בסדר הנכון את הרשימת מקומות, בדרך כלל הם מתחילים בבוקר, מתחילים את היום עם ארוחת בוקר, יכולו לקבל את הקומפטציה על מקום לארוחת בוקר, לידכם, הכי טוב שאתם לא צריכים לקחת שם טקסי, אתם יכולים פשוט ללכת אה, עם מרחקים, איך שבא לכם, האזור שבו אתם נמצאים בו מתחיל ליצור לכם, אתם יכולים ללכת 45 минут לפה, שעה לשם, אתם יכולים ממש
להוציא יותר מהיום שלכם. אתם יכולים לחקור הכל ולראות מה האזור הזה מציע לכם. הכל מאוד אישי, אתם תמיד תדעו לאן ללכת, אתם תלכו לאיבוד, לא תבזבזו זמן ותקבלו הכי הרבה הזמן שלכם, ומה שאפילו טוב יותר, זה שהכל צריך להיות אישי אפילו עוד יותר. אם אתם לא מעוניינים במשהו, מגיע כהרצאה, אתם יכולים פשוט לשנות את זה. זאת אומרת, אתם יכולים לתקשר עם האפליקציה שלכם, אתם יכולים, אתם אפילו יותר, כן, אפילו העדפות. כל- תחשבו, אנחנו באמצעים, אנחנו הולכות לפי הלוח זמנים, ואנחנו נבדוק מה אצלנו. כל מה שמובל על ידי בינה מלאכותית, אתם תוכלו לגלות כל שנמצא, כל מה שאתם תוכלו לבקר, תוכלו להתגלות עליהם יותר או לראות אותם פעם ראשונה. כל מי שיראה את התמונה, אני למשל בדובאי לעיתים קרובות, אבל למשל לא ידעתי שנקרא דובאי. אני יכול לשאול אותי, לבדוק אלפרד, המדריך של הבינה המלאכותית יגיד לנו מה זה, מה מיוחד שם, מה אני יכול לראות שם. אני יכול לשאול מי עיצב את זה. קיבלתי תשובה. איך זה משווה למקומות אחרים. קיבלתי תשובה. אם אני רוצה ללכת, אני אראה ואני אשאל משהו מסביב. אולי יש שם אפשרויות של אוכל. אני אקבל תשובות, את כל המידע. שאני קצת כמובן שאני יכול לפתוח, לראות יותר מידע לגבי המקום הזה. במילים אחרות אתם יכולים לשאול כל דבר. אתם יכולים לחפור כמה שאתם רוצים. זה מדריך אישי שלכם. אתם יכולים להקשיב, לכתוב לו הרבה שאלות, כל מה שמעניין אתכם. תקבלו כל כך הרבה מידע שאני מאמין שעכשיו אף בן אנוש לא יכול לספק. כאן אנחנו מזזים ארבעה אנחנו מדברים על הפרטיות של פרנד, הוא עובד בכולכם 24/7, הוא מדבר בשפות, הוא דבר של שפה שהגדרתם באפליקציה, הולך להיות גם השפה שבה הוא ידבר איתכם. יכול להיות בה הרבה שאלות שונות, למשל, כששאלתי לגבי האם המחיר שהנהג רצה לגבות ממני נורמלי או מוקדם. קודם כל שתהיה מסביב ביי. אני רוצה להגיד שמה שאני משתמש באפליקציה הזאת, כמובן יש לי את הקצת בטא, ואני משתמש בכל מקום שאני הולך, אני מטייל הרבה, וזה דבר שהוא די מכיר. אני יכול להגיד לך שלפני שבוע הייתי בפגישה אחת במקום שאני לא כל כך מכיר אותו, והחלטנו שאוקיי, אנחנו הולכים נלך לאכול באותו זמן. אני שאלתי, אה, ואני שאלתי לגבי מה שאני יכול לתת שם, הוא הראה לי את הנקודה. זה לפעמים שאתם לוקחים נדיבות ואתם צריכים לעשות כמה צעדים כדי להגיע לשם. לא ציפיתי לזה שזה יהיה כל כך קרוב אליי. זה יהיה בבין נשר, מה שנקרא הגב שלי. כל מקום שאתם נמצאים בו, מקומות חדשים, לא משנה מה אתם צריכים. אם אתם צריכים לגרד סיגריות או בית מרקחת, אתם תוכלו לנווט לשם, וישאלו אתכם. זה מה שאתם צריכים להתחיל להשתמש, להרגיש בשבילכם כמה קל יותר הכלים שלכם הולכים להיות יותר, כמה זה יכול להיות ממכר, שאתם תמיד יכולים לשאול כל דבר, הגיעו לכם תשובה נכונה. ואם לא, נכון, כשאנחנו מדברים על האטרקציות, דיברתי על זה כבר על גבי המסך הראשי, הגענו לאינסייד בוש על הר הפטור, אתם יכולים לראות איזה מידע קיבלתי. פתחתי את הצילום המסך שאתם יכולים לראות את כל הפרטים.
אתם יכולים לראות הנחיות הטיול, שעה ו30 שתעשו של זה, איך אתם מגיעים לשם, באיזה זמן, קבלו את הוואוצ'ר, ומה לזכור, ומה בטוח, מה שהגיוני וטוב לגבי זה, לא משנה איפה אתם, אתם לא צריכים יותר ללכת לאתר אחד, באטרקציה אחת, ואתר אחר בשעות האקציה השנייה, שלישי, רביעי זה מיילים, QR קודים, איפה להמיר אותם, כל הדברים האלה, כל המאבק הזה. ובכל פעם אתם צריכים ללכת בתהליך שונה, אתם צריכים להיות במצב שהוא, כאשר המייל שלכם מופצץ על ידי מכתבים פרסומות, כל נחסך באמצעות של כרטיס, כל לפעולה, אתם רוצים להחזיר לכם כל הזמנים עכשיו. אתם תבחרו את הזמנים שלהם, אפילו תוכלו לבחור את הקלאס של הכרטיס שאתם יכולים לעשות. בואו נסתכל בתמונות, יכולים לראות את ה-reviews והכל בפנים. אם יש מקום שאתם יכולים, פתוח בלי הזמנה מוקדמת, אתם יכולים לקרוא למונית, והמונית, לא משנה מה החברה, מקום איתו, תגיע למקום שלכם, תיקח אתכם ישירות למקום של האטרקציה. ללא צורך לעשות קופי-פייסט, שמות של אטרקציות. אותו דבר לגבי המסעדות, ברגע שהחלטתם לאן אתם רוצים לאכול, אתם יכולים פשוט ללכת ישירות ולשנות את המקום, אתם יכולים לקרוא את ה-reviews, הכל במקום אחד. אם אתם רוצים אופציות צמחוניות, אתם לא צריכים, אתם יכולים להשתמש תגיד לכם, אני בדאונטאון דובאי או במרינה של דובאי, לא משנה איפה אני, לא משנה באיזה עיר אתם תהיו, אתם אומרים איפה אתם, הוא אומר, ואתם אומרים שאתם רוצים צמחונית, אתם לא צריכים לחפש יותר, נקרא לכם, הוא ייתן לכם האופציות, כמה דברים שם, אם אתם רוצים לראות יותר, אם תלוי לפי התקציב, אם זה משהו יותר יקרתי, יוזל לכם את כל הדברים האלה ואתם תמיד תקבלו תשובה. אני אראה לכם את האפליקציה, כן, איך זה עובד. אתם יכולים ללכת לבחור את העיר, לתרגם מה שאתם יכולים לעשות. כמו שאמרתי לפני, אתם תוכלו באופן אישי. קודם כל להפוך את המידע שלכם פעם ראשונה. ולהתבסס, מה שאני אוהב, מה שאני לא אוהב, האפליקציה דעת איזה המלצות צריכה לתת לי. לקרוא את הדשבורד הראשי, שכל עשרת השנים, תקנים, מקומות, אירועים. יכול לפתוח את זה, יכול לראות שזה פתוח או סגור, יכול לקרוא את ה-reviews. ירון זה לא בומברי. אני יכול ללכת בשביל המסעדות, אני יכול במיידי לראות את כל ההמלצות, זה תקציב המסעדה הזאת. ואני יכול פשוט ללכת ויש לראות אני צריך להתחשב על זה במספרים. אם יש להם מערכת הזמנות, אני יכול לעשות את זה או דרך אפליקציה. אני אדבר על הזמנות, אני יכול ללכת ולמצוא כל דבר שמעניינכם. אתם יכולים ללכת לקרוא על זה, אם החלטתם שזה משהו מעניין, אתם יכולים להוסיף את זה. דוגמה לבודפשט. אני רואה את הסרטים, מדברת בגרית, אבל ברור, אני יכולה ללכת להצביע ולשמוע את ההנחיות.
כל שאלה אני אוהב, אני יכול לשאול, והוא תמיד יענה. אני יכול להגיד, זה משהו שאתם חייבים לעשות. משהו שהרבה יותר קשה לתאר אותו כמה מילים, וכשאתם רואים את זה עכשיו, אז זה תוכנן. הכל בדיסק אחד, הכל מקסימום 10 דקות ברכב. אני יכול במיידי לבחור בין סוג קבוע, והרבה הרבה הרבה, מה שאני רוצה להגיד, זה אפליקציה, הגולם הראשון, הולך להיות לחלוטין ניתנת לשימוש, ושלא תוכלו רק לטייל ולשלב אותה גם בחיי היום שלכם. למה אני אומרת את זה? כי אני משתמשת בזה בחיי היום הרגילים שלי, אתם לא מבינים כמה קל זה יכול להיות. אם אתם אדם, ואתם תהיו אחד הבונים מהעסק אותו לא שם תאמינו, אתם תוכלו לקבל יותר מדי, נכון, גם העתיד. אני לא יכול להגיד לכם יותר מדי, יכול להגיד שאתם אלון, אותן, כל מה שאתם יכולים לדמיין, צרכים של הטיולים, הולך להיות בתקופה הפיצ'רים של הטראבל אופשן, למשל זה דבר קטן. מה זה יכול לחסוך לנו, וכסף כמובן. בעולם שלנו, כולנו באינטרנט. אתם מטיילים, אתם צריכים אינטרנט, ולשאול ולבדוק. יש לכם את הכל בתוך אפליקציה של Revolution. אבל את הראשון אתם יכולים לעשות איפה שאתם נוחתים, וכאילו קלים, אבל נתונים מקומיים. נדבר על פלטפורמה, מקום כל הכתוב, לעבור אינטגרציה ישירות לתוך האפליקציה. כמובן שאתם תוכלו להשתמש בכמה מהנקודות מעליו כדי לקבל הנחות. האפליקציה בראשון הולכת להיות יותר, אתם מסתכלים הרבה מאוד עליך. אתם יכולים ללכת לכל האטרקציות ולהוציא את הנקודות. להיות מהקונסיאז' 24/7. ויהיה, אני מאמין, יותר מ-123 מקומות. זה משהו שהצוות עובד עליו עכשיו, ובקרוב מאוד אתם יכולים לצפות למקומות האלה. אבל אומרים לבנות לו המועדון הכלים הכי גדול, אלא גם אפליקציה עם הכי הרבה משתמשים על גבי הפלנטה. אנחנו יכולים לראות עכשיו שזה יכול להפוך למציאות מאוד פשוטה. המטרה של תרבות כן, שבשנה הראשונה ב-2025 תהיה כל כך טוב, מה שהיא תוכל להחליף 8 עד 10 אפליקציות. יכולים למצוא את הכל בסביבה אחת, אף פעם לא לחוות סטרס, לא לבזבז זמן, יהיה הקונסיירד של ה-AI שלכם, יעשה את זה בשבילכם ותמיד ייתן לכם את המידע הנכון. אז זה היה הכל מהצד של האפליקציה. אם אתם רוצים להבין עוד איך הדברים יעבדו ולתת לכם עוד איזה שהן נקודות מבט נוספות, איך אתם יכולים לראות את זה בחיים אמיתיים, כמובן שאנחנו צריכים להגיד משהו לגבי האירוע. אם אני אגיד לכם את הכל ואני אגיד לכם את הכל, אתם תפספסו את התחושה של ההפתעה שהולכת להיות באירוע, ואנחנו לא רוצים שזה מה שיקרה, ואנחנו רוצים שבאירוע כולנו נהיה עוד יותר מתרגשים. כשנדבר על ההתרגשות, אני מאמין שאתם שרתם עד הסוף, אפילו בשביל משהו עוד יותר מרגש. אני רואה שדומן כבר על גבי המסך, יש לו עוד משהו בשבילכם. מייקל, תודה רבה על כל מה שהראית לנו לגבי אפליקציה, וכמו שאמרת, דברים טובים מגיעים ב8 למרץ, ובודפשט כך נכון להגיד, דובדבן על גבי הגלידה, אנחנו נחזור עד אז, גבירותיי ורבותיי, אנחנו מדברים עם הצוותים, אנחנו ואפילו דבר חשוב יותר, עד 7 למרץ, כל אחד יכול ליהנות מהאפליקציה, מהמבצע של טרבלושן בופר מבצע, עד ל8 למרץ, 7 למרץ. כל אחד יכול למקם את עצמו. אם אתם קונים חבילה של 300, אתם מקבלים 800.
ערך. אם אתם תמקמו את עצמכם היום 800 USDT, החבילה הולכת להיות תקבלו את היתרון של 1,500. אם אתם קונים 1,500 חבילה, אתם תקבלו 5,000 USDT, ובשביל כל מי שרוצה ללכת לגדול, כל מי שרוצה להיות אולטרה VIP, חבר, הוא הולך לקבל פי 2 יותר חלוקת רווחים. זה מה שאתם קונים את זה ב-5,000. אתם מקבלים שוב המבצע של טראבלשן בוסטר פרומושן, תקף זה ב-7 למרץ, אבל עדיין לא סיימתי. מה הכלים אתה זוכר את הזום שלנו משבת, בבקשה תעזור לי להסביר לך בקצרה למה למקם את עצמך היום. זה הרבה יותר טוב בשביל כל אחד, אחרי מה שהגיע ב-8 למרץ, החלק הימני שלה. הנה, קיבל היום 2% אחרי כל מי שיקנה את זה אחרי ה-8 למרץ. אני אמרתי מלכתחילה שהזמן הכי טוב להתחיל, לא בשביל העסק, אלא גם בשביל פתרונות. במשך זמן שכך. משהו שהוא תמיד מלא ציפיות, אנשים חדשים, אני מאוד חושבת שהם כמובן שהם רוצים להיות אם אנחנו נהיה שם בשבילם, אבל כשאמרנו שאנחנו נעשה את זה הכי קסום, ואנשים הגיעו כל מה שכך וסמכו על החברה, שהם יכולים ליהנות מהמומנטום הכי עצום, שאנחנו הולכים לקיים את ההבטחה שלנו. אז כל בן אדם שמגיע עד ה7 למרץ, עם תועלות גדולות יותר, אנשים מחברות של סילבר יוכלו לחלוק 2% מהרווחים, אנשים של גולד 3%, ואחרי השקה כולם יוכלו, לא יקבלו בשתי האופציות האלה, כי אתם הולכים לקבל תועלות הרבה יותר ממספיק, ואת רבולושן הולך לגדול גם במספרים וגם בחברים, ויהיו יתרונות ותועלות אפילו גדולות יותר, וגם ההזדמנויות יהיו רחבות יותר. כשאנחנו הולכים לפלטינום, 7% נקודות להקצת רווחים עכשיו, אחר כך 5%. אולטרה וי-פי 15, אחר כך זה יהיה 12. אתם יכולים להגיד עכשיו, אולי הפרש של 3% זה לא כל כך הרבה, אבל אם אתם כאן, ואם אתם מקשיבים למה שאנחנו מדברים עליו, אנחנו לא מכוונים שלאפליקציה הזאת יהיו 3,000 איש משתמשים. שיהיו משתמשים של מיליון, אנחנו מכוונים למספרים הרבה יותר גבוהים. ואם אתם יודעים איך לחשב את זה, ויש הבדל עצום בין 1,000, מיליון או 10 מיליון בעתיד, שאתם מגיעים היום עם 3% הפרש, יש כאן מה שאתם לא רוצים לפספס. זה למה עכשיו זה הזמן הכי טוב למקם את עצמכם במשך טרום השקה, כדי לקבל את התועלות הכי גדולות. עד כמה שזה אפשרי, גבירותיי ורבותיי, זה הכל מהצד שלי. קחו את היתרון מהמבצע הזה, תחלקו את זה עם הצוותים שלכם, תרגישו בנוח להזמין אותנו לזומים פרטיים. שאר הצוות, אנחנו פנויים, עשינו את זה כבר בשביל הצוות הרומני, היווני, כמובן בשביל הצוות ההונגרי. תרגישו בנוח לתקשר איתנו, נשארו לנו פחות מ3 שבועות כדי לעשות בוסט לטרבלושן סביב כדור הארץ. מייקל, המנכ"ל, המילים האחרונות מגיעות אליך. אמרנו היום הרבה, אני רק רוצה לייעץ, לא לפספס אפילו זום אחד. ככל שאתם תקשיבו למצגת הזאת יותר, ככה תקבלו תמונה גדולה יותר של מה שהולך לקרות כאן. תהנו מטלגרם, מקבוצת טלגרם, תחלקו את החדשות שנמצאות שם, תחלקו אותם עם כל האנשים שאתם כבר שאלתם, כן, אני הולכת לבנות את מועדון הטיולים הכי גדול בעולם. אני רוצה להיות חלק מזה מההתחלה. כן, אנשים אומרים, כן, תחכו, מה יהיה אחר כך? תראו להם שהן
סיבה לחכות, כי האפליקציה כבר הולכת להיות נגישה, הכל הולך להתחיל בפורמט כלשהו, זה לא משנה איך זה יהיה ביום הראשון, לא משנה מה יהיה אחרי שנה. אנחנו יודעים לאן אנחנו הולכים, אנחנו יודעים שאנחנו הולכים להיות הגדולים יותר והטובים ביותר, ואתם תהיו חלק מזה, ויהיה לכם יחד איתנו כיף, ואתם הולכים להיות מוצלחים. תודה רבה, נתראה אתכם בזומים פרטיים, כמו שמיסטר דומן אמר, צוות מחירו מוכן, תשלחו לו אס.אם.אס, תשמרו מקום בשבילכם ובשביל הצוות שלכם, ואתם תגלו אפילו יותר מידע. תודה רבה לכם, ולילה טוב.